של"ף-כ"ט, מתחילים בעזרת השם, שורה 15 מלמעלה, במילים "אמר רב גידל, אמר בשם רב". סופר במדרש רבה, ספר בראשית, פרשה י"ט, אות ו'. כולם יודעים שרבי שמעון בר יוחאי הסתתר ביחד עם בנו רבי אלעזר במערה במשך 13 שנה. כמו שמנגנים את זה, ניגון בר יוחאי במערות צורים שעמדת, שם קנית הוד חווה דריך. במערת צורים שעמדת, גם בפיוט שמנגן מרן הבן איש חי, ואמרתם כל לחי, הוכבא בתוך מערה מפני הגזרה, ודווקא שם שם למד ציטרי תורה, אדוננו בר יוחאי. אחרי 13 שנה, רבי שמעון בר יוחאי יוצא מהמערה. ועל זה מספר המדרש. כשהוא יצא מהמערה, הוא רואה צייד עופות, שמנסה לצוד ציפורים. כל פעם, כשרבי שמעון בר יוחאי שמע, בת קול שמכריזה ואומרת דימוס, זאת אומרת יצא זכאי, אותה ציפור הצליחה להימלט מהצייד. וכששמע רבי שמעון בר יוחאי בת קול שאומרת ספקולה, כוונה גזר דין מוות, הצליח הצייד לצוד את אותה ציפור. התפעל רבי שמעון בר יוחאי והתבונן בדברים שהוא כעת שמע וראה והוא אמר לעצמו אם על כל ציפור יש השגחה האם יצליחו לצוד אותה או לא כל שכן על בן אדם ודאי שיש השגחה ואם הקדוש ברוך הוא לא הכריז על האדם שיצליחו לצוד אותו אף אחד בעולם לא יצליח לצוד אותו. ואם כן, גם אני, אף על פי שהרומאים גזרו גזרה, שהם רצו להרוג את רבי שמעון בר יוחאי, אבל אם הקדוש ברוך הוא גזר שהם לא יצליחו, אז הם לא יצליחו. האם באמת ההשגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על בני אדם יותר מההשגחה שהוא משגיח על עופות? ידועים דבריו של הרמב״ם בספר מורה נבוכים, חלק ג', סימן י"ז, שם הוא כותב שכן, אמנם ישנם הרבה פסוקים על ההשגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על בעלי חיים, נותן לבהימה לחמה, לבני עורב אשר יקראו, הקדוש ברוך הוא באמת מפרנס מקרני ראמים ועד ביצי קינים. אבל אומר הרמב״ם, זאת השגחה כללית. השגחה שלא יכחד אף אחד מאותם בעלי חיים. אבל השגחתו של הקדוש ברוך הוא על בני האדם היא השגחה פרטית. כותב האדמו"ר רבי מרדכי מזביל. יש לו כתבים שהוא רשם לעצמו. ובדברי תורה לכ"ד חשוון תשל"ז, התאריך כ"ד חשוון זה יום ההילולה של אביו, האדמו"ר רבי גדליה מוישה שמזביל. זכותו יגן עלינו. הוא כותב שם בכתבים דבר תורה בשם זקינו, האדמו"ר רבי שלוימה מזביל, וכך לשונו. הרמב"ם בעניין ההשגחה, ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, דעתו. שבבעלי חיים יש רק השגחה כללית על כל מין. ובבני אדם יש השגחה פרטית על כל ענייניו. ומודה הרמב״ם, כותב כאן רבי מרדכי מזביל בכתבים שלו, בשם זקינו, שאפילו בבעלי חיים יש מציאות שתהיה עליהם השגחה פרטית. מתי? אם יש יד אדם באמצע. אם זה קשור לאיזה בן אדם, למשל, אדם יש לו עדר של בהמות, על העדר של הבהמות שלו יש השגחה פרטית, כי זה קשור אליו. וכמין זכר לדבר הוא מביא את הגמרא שלנו, את הסוגיה שלנו. כמין זכר לדבר, שאומנם דעתו של הרמב״ם שעל בעלי חיים יש השגחה כללית, אבל אם יש יד אדם באמצע, פה כבר יש השגחה פרטית. כי יש פה אדם שיש לו דעת להתבונן בהשגחה הפרטית הזאת, זכר לדבר נמצא בסוגיה שלנו. לעניין ספק טומאה, יש לנו כאן דבר טהור, טהרות, שיש ספק אם שרץ נגע בהם והם נטמעו. הכלל הוא שברשות הרבים מספק הדבר נשאר טהור, וברשות היחיד מספק הדבר הוא טמא, בתנאי ובלבד שיהיה בו דעת להישאל. זאת אומרת, אם זה למשל בן אדם שיש ספק האם הוא נטמא או לא, יש באדם הזה דעת שאפשר לשאול אותו, נטמא לא נטמא כאן הוא מסתפק, אבל מכיוון שהוא, יש בו דעת להישאל, אפשר לשאול אותו, אז כאן אנחנו אומרים שאם זה ספק טומא ברשות היחיד, במי שיש לו דעת להישאל, מספק הוא יהיה טמא. אבל לא רק האדם, אלא גם כלי, טהרות, אם הוא זה שמחזיק אותם, אם הוא זה שמתעסק בהם, באותו זמן שיש עליהם ספק אם הם נטמאו או לא, זה גם נקרא שיש בו דעת להישאל. כותב רבי מרדכי מזביל, והעניין, איך עד אפשר לבוא להכרה לבר דעת שהוא אדם? אם זה יכול לבוא להכרה לאדם, כשתהיה השגחה פרטית על דבר שהוא לא אדם, אפילו בעל חי, אז באמת יש השגחה פרטית גם על שאר דברים. אבל במקום שאין נמצא שם אדם, כמו ביער, ולא ניכר כמה רוחות נושבות ומפילים עלים מאילנות, ולאיזה מקום הם נופלים, נחשב כאילו אין שם השגחה. ולכן יש פחות באמת השגחה לדברים האלה. על פי דברי הרמב״ם. והוא מציין כאן גם את המעשה שפתחנו מדברי המדרש. וכאשר יצא רבי שמעון מהמערה ושמע כרוז משמיים, איזה ציפור יילקד במצודה, ואחר כך ראה בפועל. אז כאן היה קדוש עליון שהייתה לו הכרה בהשגחה הזאת, הוא הרי הכיר השגחה, וראה שהנה השם משוטטות בכל העולם, אז באמת זה השפיע שתהיה השגחה, כך אפשר להוסיף. זאת אומרת, כשהבעל חי הזה, יד אדם, נמצאת באמצע, שהיא לומדת מזה, והיא מתבוננת בזה, כאן באמת תהיה השגחה פרטית גם על בעלי חיים. מניין לומדים שרק דבר שיש בו דעת להישאל, אם נהיה ספק טומאה, ברשות היחיד הוא יהיה טמא. אז למדנו שלומדים את זה מהפרשה של סוטה. הרי שם זה סך הכל ספק טומאה. בעל מזהיר את אשתו, אל תתייחדי עם אדם פלוני, והיא עברה על האזהרה והיא התייחדה עם אותו אדם פלוני. אומרת התורה, מספק מחזיקים את אותה אישה טמאה והיא נאסרת על בעלה. נעשרת על בעלה עד שהיא תשתה מהמים המרים והם יבררו אם היא טהורה ואז היא תחזור להיות מותרת לבעלה. משם לומדים לכל טומאות שספק טומאה טמא, אבל זה בתנאי שזה יהיה דומה לעשותה בשני התנאים. תנאי א', הרי מתי אנחנו אומרים שהיא ספק טומאה ומחזיקים אותה בטומאה? כשהיא התייחדה ברשות היחיד. אז ספק טומאה דווקא ברשות היחיד טמא. דבר שני, יש, יש לדעת, אתה יכול לשאול אותה, תגידי, נטמאת או לא נטמאת? היא בעצמה יודעת, אם היא תרצה לספר או לא זה כבר עניין אחר. אז לומדים אם כן, מתי ספק טומאה טמא? דווקא בדבר כזה, שכשהספק אם הוא נטמא או לא, הוא בעצמו יש בו דעת להישאל. מביא רב גידל בשם רב, מקור נוסף לזה. שדבר שיש בו דעת להישאל, אנחנו אומרים שמספק ברשות היחיד הוא טמא, ודבר שאין בו דעת להישאל, אפילו ברשות היחיד מספק הוא לא נטמא. יש לו מקור נוסף ללמוד את זה. מאיזה מקור? מהיקרא נפקא, מהפסוק הבא. הפסוק אומר, והבשר, בשר יש בו דעת? לא. והבשר אשר ייגע בכל... טמא לא יאכל. אם הוא נגע בדבר שהוא טמא, ודאי הבשר הזה נהיה טמא. ודאי טמא, רק אז הוא דלא יאכל. אז ספק טמא וספק טהור יאכל, כי סופק טומאה, במקרה של בשר שאין בו דעת להישאל, טהור. איימה סייפה. עכשיו תאמר את המשך הפסוק. והבשר טהור יאכל בשר. כאן כבר מדברים על הטהור, על האדם שהוא טהור. אדם יש בו דעת להישאל. ודאי טהור הוא די אוכל בשר. אם אתה יודע בוודאות שאתה טהור, אין עליך שום ספק, תאכל בשר של קודשים. אבל ספק טמא וספק טהור לא יאכל, אלא לאו שמע מינא וכי לא נלמד מכאן, שיש הבדל. בין מה שנאמר כל טהור יאכל, שמדברים פה על אדם בר דעת שהוא טהור, שהוא בא לאכול בשר, מדובר שיש בו דעת להישאל, ולכן מספק הוא נטמע, והבשר אין בו דעת, כאן שאין בו דעת להישאל, ולכן אם זה לא ודאי טמא מה שטימא אותו, אלא זה רק ספק, אז הוא יישאר טהור. ואם כן, למה הצטריך דרב זה גידל אמר רב, שלומד את זה מהפסוק, והבשר אשר ייגע בכל טמא, ומסוף הפסוק, והבשר כל טהור יאכל בשר, וגם מצריך למגמר מסוטה, גם מההלכות של סוטה. צריכים שילוב של שני המקורות. דאם היינו לומדים רק מהמקור של דרב אבה הווה אמינא, הייתי אומר, שאין הבדל בין רשות היחיד לרשות הרבים בכל הפסוק הזה. הבשר אשר ייגע בכל טמא, לא כתוב פה לא רשות היחיד ולא רשות הרבים. כל טהור יאכל בשר, לא נאמר פה רמז על איזה רשות מדובר פה. הייתי אומר שאין שום הבדל, ובין ברשות היחיד ובין ברשות הרבים. אם יש בו דת, להישאל מספק הוא יהיה יטמא. לכן היא צריכה למגמר גם מסוטה. היינו צריכים גם ללמוד מהשילוב ששם אנחנו רואים שדווקא בגלל שזה ברשות היחיד, היא נטמאת מספק. ואם היה כתוב רק את המקור של סוטה אהבה אמינה, ש... תראה, גם המטמא וגם מי שנטמא, שניהם שם יש להם דת. גם האיש וגם האישה, שהתייחדו. אז אולי בספק טומאה, בשביל שיהיה טמא, צריך שיהיה גם... עד דהי כדעת נוגע השרץ שמטמא ומגיע הטהרות שנטמאו צריכה, לכן צריך את השילוב של הלימוד שאמר רב גידל בשם רב שמדברים שם על טהור ודאי יאכל בשר אבל מספק ויש בו דעת לא יאכל אפילו אם במטמא אין דעת, כי בפסוק לא כתוב שגם המתמת צריך שיהיה בו דעת, רק בזה שנתמת צריך שיהיה בו דעת להישאל. מסופר במשנה, באותו זמן, ביום שהכתירו את רבי אלעזר בן עזריה להיות הנשיא של עם ישראל, שכל השמועות שנשאלו בבית המדרש קיבלו תשובה. ורווחה השמועה בבית המדרש, דרש אחד מאלה שהיו מהמועמדים לנשיאות, רבי עקיבא, דרש דרשה כזאת. הפסוק אומר, אם אחד מהשמונה שרצים האמורים בתורה, כגון עכבר מת במותם, אם הוא נוגע בכלי חרס, כל כלי חרס אשר ייגע מהם, מאותם שרצים, ייגע בו, כל אשר בתוכו יטמע. מן האוכל אשר יאכל, ומן המשקה אשר ישתה. היה פה כלי חרס עם אוכל, עם משקה. ונגע בו שרץ מת. הוא מטמא את הכלי חרס, והכלי חרס מטמא את האוכל. כתוב, יטמא. על איזה דרגות טומאה אנחנו מדברים? אז יש את הדרגת טומאה החמורה של אב הטומאה, שזה השרץ בעצמו. כשהוא מטמא את התנור, הדרגה יורדת. זה רק ראשון לטומאה. כשהתנור מטמא את האוכל, הדרגה יורדת עוד דרגה, זה רק שני לטומאה. והאוכל נטמא בדרגת שני לטומאה. אומר רבי עקיבא, תקשיב טוב, יטמא זה אותיות יטמא. התורה באה ללמד אותנו שהאוכל הזה יכול לטמא חולין אחרים. וזה רבי עקיבא, הוא שונה מהדעה של החכמים שסוברים שחולין לא יכול להיות שלישי. אבל רבי עקיבא דורש שהאוכל השני יהיה טמא, חולין, הופך את החולין לשלישי. שומע את הדרשה הזאת רבי יהושע, והוא מתבטא בביטוי הבא: מי יגלה עפר מעיניך רבי יוחנן בן זכאי? תראה מה קרה פה הפוך ממה שחשבת. שאתה היית תמיד אומר, הרי אמנם, מה שהחכמים בדרך כלל סוברים, שאב הטומאה יכול לטמא כל דבר שמקבל טומאה. דבר שמקבל טומאה נטמא מאב הטומאה. אדם, כלים, אוכלים, משקים, תרומה, קודשים. ראשון לטומאה כבר לא מטמא אדם וכלים, רק משם ומטה, אוכלים, משקים, תרומה וקודשים. שני לטומאה כבר לא מטמא גם לא אוכלים ומשקים של חולין. הוא מטמא רק תרומה וקודשים. שלישי לטומאה מטמא רק קודשים. זה הסדר שחכמים אומרים, וזה מה שתמיד כשרוצים לפרט את דיני טומאה וטהרה, דרגות הטומאה בדרך כלל אומרים את זה בצורה כזאת. אתה רבי עקיבא בא ופורץ כאן דרך ואומר שלא רק תרומה וקודשים מקבלים שלישי לטומאה, אלא גם חולין. אומר רבי יהושע, אתה רבי יהושע, אתה רבי יוחנן בן זכאי, בזמנו אמרת שעתיד דור לבוא בתקופה מאוחרת ולטהר ולומר שאפילו בתרומה אין שלישי. אין דרגת שלישי בתרומה. ותראה מה קרה. בסוף בא רבי עקיבא ואומר שלא רק שבתרומה בוודאי אנחנו מעמידים ומשאירים את התקנה שיש בו שלישי, אלא אפילו חולין אנחנו מוסיפים. בחולין גם יכול להיות שלישי. זה המשנה. הגמרא כעת מתבוננת. למה צריך להמתין לדור מאוחר שיבוא ויטהר שלישי בתרומה אם אין לו מקרא מן התורה? כי זה אגב הסיבה שרבי יהושע אמר, רבי יוחנן בן אורי אמר שעתיד דור לומר שאין שלישי בתרומה כי אין לו מקרא מן התורה מה אתה צריך להמתין לדור שיאמר את זה? אתה בעצמך, למה אתה לא אומר את זה? מאחר שאין לו מקרא מן התורה שיש שלישי בתרומה למה כעת אנחנו אומרים שהוא טמא? אמר רב יהודה, אמר בשם רב, אמנם מן התורה אין לו פסוק לטמא, אבל מדין קל וחומר יש לו לשלישי לטומאה. תרומה יכולה להיטמא בדרגת שלישי לטומאה. לומדים את זה על ידי אחד מהשלוש 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, קל וחומר, אם בדבר הקל יש טומאה מסוימת, כל שכן בדבר החמור. מה קל וחומר? אז זה הולך שלב אחרי שלב, עד שבסוף אנחנו מגיעים לקל וחומר בשלמותו. השלב הראשון יש, כשאדם נטמע, או כשכלי נטמע, הוא צריך להיטהר. אז יש שניים או שלושה שלבים לטהרה. שלב ראשון, להמתין לאותו יום שאפשר כבר להיטהר בו, ואז לטבול באותו יום. מי שטבל נקרא טבול יום. באותו זמן הוא טהור לחולין. אם הוא ייגע בחולין, כבר לא מטמא אותו יותר. שלב שני הוא ממתין לערב. הוא בא השמש וטהר, ואחר יאכל מן הקודשים, הוא כבר גם טהור לעניין תרומה. קודשים הכוונה כאן לתרומה. אז הוא כבר נקרא שהוא כבר סיים את השלב של תבול יום, והוא טהור גם לתרומה. עכשיו, ישנם סוגי טומאות שצריכים להמתין לשלב שלישי. ועד אז הם נקראים מחוסר כיפורים. מה השלב השלישי? למחרת הם מביאים בבית המקדש קורבנות ואחרי שהקריבו להם את הקורבנות הם נטהרים לגמרי גם לקודשים. אומר רב יהודה בשם רב תשמע קל וחומר אבל אנחנו מדגישים זה השלב הראשון של הקל וחומר אנחנו נמשיך אותו עד שבסופו של דבר נגיע לקל וחומר מושלם. ומה טבול יום? ש מותר בחולין, לא שייך טבול יום בחולין. אם הוא ייגע בחולין, החולין נשארים טהורים. בכל זאת הוא שייך בתרומה, טבול יום שנוגע בתרומה, פוסל בתרומה, מטמא אותו. למה זה נקרא פוסל? כי הוא עושה אותו בדרגת טומאה כזאת שהוא לא יכול לטמא אחרים. זה כלל שטוב לדעת אותו, בטח הרבה כבר מכירים. בדיני טומאה, כשהדבר נטמא והוא יכול לטמא אחרים, קוראים לו טמא. כשהוא נטמא אבל הוא כבר לא יכול לטמא אחרים, קוראים לו פסול. אז כאן טבול יום רק פוסל תרומה. התרומה הזאת לא יכולה לטמא תרומה אחרת. מכל מקום, אתה רואה שטבול יום הוא קל יותר. הוא לא שייך בחולין. בכל זאת בתרומה הוא פוסל. כיכר שיני, שיני לטומאה, שחמור יותר מטבול יום, כי הוא כן שייך בחולין. מה הוא שייך בחולין? הוא בעצמו חולין, ואתה רואה שהוא נפסל, הוא נהיה השני שפסול בחולין. אז... כיכר שני שייך בחולין, כל שכן שהוא יהיה שייך בתרומה. אינו דין שיעשה שלישי בתרומה, כל שכן שהוא יהיה שייך בתרומה. אמנם, הכל וחומר הזה, במרומי השדה, מתפלק על הכל וחומר הזה. כי מה הבסיס? אתה אומר, טבול יום. בכלל לא שייך בחולין, ואף על פי כן הוא פוסל תרומה. כיכר שני שייך בחולין. כל שכן שהוא יפסול, תרומה. אז הוא שואל, לכאורה, אותו דבר גם כיכר שני. כיכר שני הוא לכאורה שייך בחולין, אותו דבר כמו טבול יום. כמו שטבול יום מותר לו לאכול או לגעת בחולין והוא לא פוסל אותם, גם, גם כיכר שיני, אם כיכר שהוא שיני לטומאה ייגע בכיכר אחר של חולין שהוא טעו, הוא לא יטמא אותו. הוא בעצמו פסול בחולין. אבל הוא לא מטמא אחרים. אז מה החומרה שיש בכיכר השיני, שאתה אומר שהוא שייך בחולין? מה זאת אומרת? הוא היה חולין והוא נטמא, אבל אחרי שהוא כבר טמא, הוא לא שייך בחולין יותר מאשר טבול יום. גם הוא וגם טבול יום לא יכולים לטמא חולין אחרים. אז לכן באמת בספר מרומי שדה הוא מתפלא על זה, וזו באמת שאלה שיש צורך לעיין כדי להגיע לתשובה, לבאר באמת למה זה קל וחומר. מכל מקום, נשאר עם דברי הגמרא. טבול יום קל, כיכר שני חמור. במה טבול יום קל? שהוא לא שייך בחולין. במה כיכר שני חמור? שהוא שייך בחולין. הוא, חול, הוא, הוא בעצמו חולין והוא נטמע. אם כן, נלמד קל וחומר. אם הדבר הקל, טבול יום, פוסל תרומה, כל שכן הדבר החמור, כיכר שני, יפסול תרומה לעשות אותו שלישי. הגמרא מנסה לפרוך את הקל וחומר. איכא למפרח, מה לטבול יום, שזה באמת שייך במגוון גדול של סוגי טומאה. זה שייך אפילו בסוגי טומאה של כאלה שהיו בטומאתם הטומאה החמורה של אב הטומאה. עם אדם שנטמא ממת, זב, מצורה וכשהוא טובל, הוא נהיה טבול יום. אתה יכול להשוות כזה סוג טבול יום לשני, לכיכר שני? הכיכר הזה, כל ההיסטוריה שלו, הטומאה הכי חמורה שהוא היה בה, זה שני לטומאה. הטבול יום בהיסטוריה שלו היה פעם אב הטומאה. אז אתה לא יכול לומר שהוא יותר קל מכיכר שני. אז מרוב חומרתו של הטבול יום, מובן למה הוא פוסל תרומה. תרצה ללמוד פה לכיכר שני, שגם הוא יעשה תרומה שלישי? זאת אומרת הגמרא, אתה יודע מה? אני לא לומד מטבול יום של אלה שהיו אב הטומאה. תה תה תלמד את הכל וחומר מטבול יום וטומאת שרץ. השרץ עצמו, הוא אף פעם לא יהיה טבול יום. כי הוא לא טובל, וגם אם הוא יטבול, אז זה טובל ושרץ לא בידו, אלא הוא בעצמו שרץ. אלא על מי מדובר פה טבול יום? על אדם שנטמע משרץ, בסדר? אז הוא מעולם לא היה אב הטומאה, כי השרץ הוא אב הטומאה, מי שנטמע ממנו, הטומאה הכי חמורה שלו הייתה ראשון לטומאה. אז אם כן, האמת, באחרונים דנים שעדיין אנחנו לא הרבה מרוויחים, כי גם טבול יום של שרץ הוא יותר חמור מכיכר שני, כי הוא היה ראשון לטומאה. אבל בכל, בכל אופן, הגמרא מביאה כעת את הקל וחומר הזה. נלמד מטבול יום של שרץ, שהוא גם כן לא אהבת טומאה. ובכל זאת, הוא אסור באכילת תרומה. ואפילו בנגיעה של תרומה. פוסל את התרומה בנגיעה. ונעשה קל וחומר כזה. תבול יום של שרץ הוא קל, כי הוא לא שייך בחולין. בכל זאת הוא פוסל תרומה. אז כיכר שני שהוא חמור, שהוא שייך בחולין, כי הוא בעצמו נטמע אף על פי שהוא חולין, כל שכן שהוא יפסול תרומה לעשות אותה שלישי. דוחה הגמרא דחייה אחרת, במקום לומר שבכל זאת טבול יום של שרץ הוא ראשון, הוא לא או שני, יש פה דחייה יותר טובה. מה לטבול יום דה שרץ? שכן, יש במינו אב הטומאה. שייך בטבול יום אב הטומאה. למשל, אם הוא נטמע באמת. אבל כיכר לחם זה אוכל. אוכל... יש כלל שהוא לא נטמע בדרגת אב הטומאה. חידוש גדול. אפילו אם כיכר לחם יטמא במת, אם אדם נטמא במת, היה באוהל המת, נגע במת, הוא נטמא בדרגת אב הטומאה. המת הוא אבי אבות הטומאה, ומי שנטמא במת נהיה אב הטומאה. אבל זה דווקא באדם או בכלים. אוכל, גם אם הוא נטמא ממת, הוא לא יהיה אב הטומאה. הוא יהיה ראשון לטומאה. אז אם כן, כשאנחנו מדברים פה על כיכר שני, אם הוא עושה שלישי, אז הכיכר הזאת לא יכולה להיטמע אף פעם להיות אב עטומה. אבל בתבול יום כן שייך אב עטומה. אם כן, איך אתה בא לומר שכיכר שני יותר חמור מתבול יום? תבול יום הוא יותר חמור מכיכר שני. לכן, אי אפשר ללמוד קל וחומר. כל הבסיס של הכל וחומר מתבסס על זה שכיכר שני הוא יותר חמור מטבול יום, אבל ברגע שטבול יום הפך להיות יותר חמור, הכל וחומר נופל. מעמידה הגמרא בכל זאת את הכל וחומר. אני אמצא לך דבר שפוסל תרומה אף על פי שהוא לא נעשה אב אטומה. אתה יודע מי? כלי חרס, הוא יוכיח, הוא דומה לאוכל או משקה, הוא דומה לאוכל, לעניין מה? לעניין זה שהוא לא נהיה דרגת אב הטומאה, כלי חרס. מה מיוחד אגב באוכל ובכלי חרס שהם לא נהיים אב הטומאה? דורשים מפסוקים שדווקא דבר שיכול להיטהר, יכול גם להגיע לדרגת טומאה של אב הטומאה. דבר שלא יכול להיטהר, לא יכול להגיע לדרגת טומאה של אב הטומאה, וזה משותף בין כלי חרס לבין אוכל. כלי חרס, שבירתו זוהי טהרתו, אי אפשר לטהר אותו במקווה אם הוא נטמע. גם אוכל, אי אפשר לטהר אותו במקווה אם הוא נטמע. אם כן, על כל פנים כיכר לחם, אם כן, שני הדברים האלה, הם לא יהיו אב הטומאה, ואף על פי שכלי חרס גם לא יהיה אב הטומאה. אתה רואה שאם הוא ראשון לטומאה הוא פוסל תרומה, אז אתה רואה שזה שבדבר לא יכול להיות אב הטומאה זה לא גורם לו שהוא לא יוכל לפסול תרומה. אז אם כן כיכר שני אף על פי שלא יכולה הכיכר להיות אב הטומאה בכל זאת היא תוכל לפסול תרומה, לעשות אותה שלישי ועדיין הקל וחומר יעמוד ננסה הגמרא לדחות את הקל וחומר בדרך אחרת כלי חרס אומנם הוא דומה לכיכר שני בזה ששניהם לא יכולים להיות אב אטומה, אבל הוא גם עוקף את הכיכר שני בחומרה מיוחדת שיש בו שאין בכיכר. מה לכלי חרס שיש בו חומרה שכן מטמא מאווירו? אוכל או משקה שהיו בחלל האוויר של תוך כלי חרס טמא, הם נטמאים אפילו אם לא נגעו בכלי עצמו. חומרה שיש בכלי חרס. בגלל שכלי חרס הוא כזה חמור, מובן למה הוא פוסל תרומה. כיכר מטמא רק בנגיעה. אז אם כן, לא שייכת בה החומרה הזאת. אז אולי בשביל זה הוא גם לא יפסול תרומה לעשות אותה שלישי. ואם תתרץ, טבול יום יוכיח. טבול יום, כלי שהוא לא כלי חרס. כלי מתכת, גם כן לא מטמם מהאוויר. אם האוכל לא ייגע בכלי עצמו, הוא לא יקבל טומאה. ואף על פי שהכלי הזה אין בו את החומרה שהוא מטמם מהאווירו, בכל זאת הוא פוסל תרומה. וחוזר הדין, לא ראי זה, החומרה של כלי טבול יום, היא לא כראי זה כמו החומרה של כלי חרס. מה החומרה של כלי חרס? שהוא מטמם מהאוויר? אין את החומרה הזאת בכלי טבול יום. ואם כן, אם תאמר שהחומרה, למה כלי חרס פוסל תרומה זה כי הוא מטמא מהאוויר, אני אדחה לך את הדבר הזה. כי אתה רואה שכלי שהוא לא מחרס והוא טבול יום, גם הוא פוסל תרומה. ולא ראי זה לא שווה, לא דומה, החומרה של כלי חרס. כי ראי זה כמו החומרה של כלי שהוא טבול יום. אף על פי שכלי שהוא טבול יום יש בו חומרה שהוא טבול יום, ובטבול יום שייך אב אטומה, אתה לא יכול לומר שזה הסיבה שהוא פוסל תרומה. כי אתה רואה שבכלי חרס אין את החומרה הזאת, ואף על פי כן, בכלי חרס אין את החומרה הזאת שהוא יכול להיות אב אטומה, ואף על פי כן אתה רואה שגם הוא, כשהוא ראשון, הוא פוסל תרומה. מה הצד השווה שבשניהם, גם בטבול יום וגם בכלי חרס, שלפי הנוסח של רש"י, הם טמאים. תורה קורא להם שם טומאה. בטבול יום, התורה אומרת שרק אחרי שיהיה ערב, הוא בא שמש וטהר, משמע שעד אז הוא טמא. וכן, בכלי חרס כתוב לשון טומאה. התורה אומרת, תנור וקיריים מחרס, יוטץ, כך מתארים אותו, טמאים הם. זאת אומרת, התורה קוראת להם שהם טמאים. זה הצד השווה שבשניהם. ואתה רואה שהם פוסלים בתרומה. כל שכן כיכר שיני, שהוא פסול יותר מטבול יום, כי הרי הוא שייך בחולין, ודאי שיפסול בתרומה. עד כאן. אנחנו לא מסיימים דף כ"ט, אבל עד כאן הדרשה של רב יהודה בשם רב, שממנה מרבים שלישי בתרומה. מזה לומדים שכיכר שני פוסל תרומה, הופך אותה לשלישי. אומר רבי יוחנן בן זכאי, זה לא מפורש בתורה, ועתיד דור אחר, שיתירו. שואל את הגמרא למה באמת? ודור אחר, מה הוא יפרוך את הקל וחומר הזה? ודור אחר פריך, מה לצד השווה שבשניהם, שכן יש בכל אחד מהם איזשהו צד שהוא חמור. טבול יום חמור שיש, הוותומה בטבול יום. כלי חרס חמור שמטמא מאווירו. לעומת כלי ש... לעומת כיכר שהוא שני, שאין בו אף אחת מהחומרות האלה, ואין בו איזושהי חומרה מיוחדת. רבן יוחנן בן זכאי, לפי דעתו, צד חמור לא פריך. זה שיש בכל אחד דבר שהוא חמור, אם זה לא חומרה ששווה בשניהם, אז כל אחת מהחומרות, אתה רואה שאין אותה אצל, הש... אצל השני, ובכל זאת השני גם כן פוסל תרומה, אז אתה רואה שלא החומרה הזאת היא גורמת שהוא יפסול את התרומה. ואם כן, אפשר לרבות גם כיכר שני שיפסול תרומה, כי יש בו חומרה, כי, כי יש בו את הדבר הזה שאין בתבול יום. חוזר קל וחומר בעצם. קל וחומר חוזר במה שאמרנו, שכיכר שני חמור ביחס לתבול יום לעניין חולין. שכיכר שני שייך בחולין, ותבול יום לא, לא שייך בחולין, ואם תבול יום הקל פוסל תרומה, כל שכן כיכר... שני החמור פוסל בתחומה. טוב, אנחנו עוברים כעת לשלב נוסף. דיברנו כבר על אב התומאה, על ראשון לתומאה, שני לתומאה, אפילו שלישי לתומאה. כעת נעבור לרביעי לתומאה. כמו שסידרנו את סדר הדברים המקובלים והמפורסמים, אב התומאה מטמא כל דבר שמקבל תומאה. אדם כלים, אוכלים, משקים, תרומה, קודשים. כשזה יורד לראשון לטומאה, שניים יורדים. אדם וכלים, ראשון לטומאה כבר לא מטמא. הוא מטמא את השאר. אוכלים, משקים, תרומה, קודשים. כשזה יורד לשני לטומאה, עוד שניים יורדים. הוא כבר לא מטמא חולין, אוכלים ומשקים. הוא מטמא רק תרומה וקודשים. כשזה יורד לשלישי... יורד עוד אחד, התרומה יורדת, הוא כבר רק יכול לפסול קודשים. טניה אמר רבי יוסי, מניין לרביעי בקודש שפסול? מניין לומדים שקודשים, קורבנות, מנחות, יכולים להיפסל ולהיות בדרגת רביעי לטומאה? ודין הוא, לומדים את זה בקל וחומר. בדומה לקל וחומר שלמדנו לעניין שלישי בתרומה. כי מאז דיברנו על טבול יום, פה אנחנו מדברים על השלב הבא, מחוסר כיפורים. כבר אמרנו שישנם לטמא שלושה שלבים לטהרתו. שלב ראשון, טבילה ביום הטבילה שלו. שלב שני, שיהיה ערב. שלב שלישי, בחלק מהמקרים, להביא קורבנות. כשהוא נמצא בין השלב השני, כבר נהיה ערב אחרי שהוא טבל, ביום שהוא אמור לטבול, אבל עדיין הוא לא הביא את הקורבנות למחרת, בזמן הזה הוא נקרא מחוסר כיפורים. מה שחסר לו לטהרתו, זה הבאת הקורבנות, קורבנות הטהרה שלו, בבית המקדש. וכעת נלמד קל וחומר, מה מחוסר כיפורים? ש... איך אומרת המשנה בתחילת הש"ס? משעה שהכוהנים נכנסים לאכול בתרומתם, זה הכוונה כוהנים שנטמעו וטבלו מבעוד יום, ברגע שזה צאת הכוכבים הם יכולים להיכנס לאכול בתרומתם. למה? כי הם נטהרים לעניין תרומה. אף על פי שמחר הם צריכים להביא קורבן כדי להשלים את הטהרה שלהם, לעניין תרומה הם כבר נקראים טהורים. אז אף על פי שהוא מותר בתרומה, פסול בקודש. מחוסר כיפורים שנוגע בבשר קורבן, פוסל אותו. שלישי, דרגת שלישי לטומאה, ששייך בתרומה, בזה שהוא בעצמו פסול בתרומה, אינו דין ש אינו דין הוא שיעשה רביעי בקודש? אז אם כן, נלמד. רביעי בקל וחומר. יש כאן תוספת, אולי נאמר, אתה לומד קל וחומר מהדבר הקל, מהדבר הקל לדבר החמור, אולי נאמר, מה אתה רוצה, לחדש כאן על ידי קל וחומר? עדיף ש... זאת אומרת, יהיה מספיק לך שתחדש מה ששייך במקום שמנו אתה לומד. זה נקרא דיו לבא מן הדין להיות כנידון. מספיק למי שנלמד ומי שמתחדש אצלו משהו על ידי הקל וחומר להיות כמו מי שחידש לו את זה. הוא לא יכול להיות יותר חמור ממנו. ואם כן, קודשים אתה רוצה ללמוד מתרומה, אז בתרומה שייך רק שלישי. אז בקודשים גם כן תאמר שיש שייך רק שלישי. אתה יודע למה אי אפשר לומר את זה? ואגב, גם בקל וחומר שעשינו לעניין שלישי בתרומה, מטבול יום, גם שם, מה הסיבה שאי אפשר לומר שהחומרה שלו תהיה שהוא יגיע סך הכל לשני לטומאן? גם שם רש"י כתב את זה, אבל כאן זה פשוט חלק מההסבר של דברי הגמרא, אז חייבים לציין את זה. אתה יודע למה אי אפשר לומר דיו לבא מן, מן הדין להיות כנידון, שהוא יישאר בסך הכל בדרגת שלישי, כמו שבתרומה הוא נהיה רק שלישי גם בקודשים? נשאיר אותו על השלישי, כי הרי יש כלל שאם אתה לומד דיו לבא מן הדין להיות כנידון, זה גורם שלא יתחדש לך שום דבר על ידי הקל וחומר, מופרך הקל וחומר, אז לא אומרים דיו לבא מן הדין להיות כנידון, זה כלל. ואם כן, אולי באמת תחדש על ידי הקל וחומר שקודשים יהיה בהם דין שלישי. התשובה היא, קודם כל, אפשר ללמוד שלישי בקודש מאותו מקום שלומדים שלישי בתרומה, מתבול יום. ובנוסף, לא צריך להגיע לקל וחומר הזה, כי למדנו שלישי לקודש מפורש מן התורה, כמו שנראה בהמשך. ולכן רביעי נלמד מקל וחומר. ואיפה למדנו שלישי לקודש מן התורה, מנהלן? אהלן? דכתיב, פסוק אומר, והבשר של קודשים אשר ייגע בכל טמא. כל דבר ששם, ששמו טמא, אם בשר קודש נוגע בו, הבשר קודש לא יאכל. בכל טמא, איזה דרגת טומאה? כל דרגה שהתורה קוראת לו טמא. אפילו שני לטומאה. וכי אנחנו לא עוסקים, מי לא עסקינן אפילו דנגה בשני לטומאה? בוודאי שכן. ואם הבשר נגע בשני לטומאה לא יאכל, כי הוא נהיה שלישי. ואמר רחמנה לא יאכל, שהוא נהיה שלישי, וזה רואים מהתורה. ששלישי בקודש טמא. ואם כן, מה נלמד מהקל וחומר? רביעי נלמד מהקל וחומר כדאמרן, כמו שאמר רבי יוסי. אמר רבי יוחנן, טעם בריבי. את טעמו של רבי יוסי שמכונה בריבי כי הוא היה חכם וגדול הדור איני יודע מהו שהרי תשובתו בצידו יש לי דחייה על קל וחומר כי אוכל הבא מחמת טבול יום יוכיח טבול יום שנגע באוכל מה קורה לאוכל הזה? הוא נפסל בתרומה נפסל בתרומה הוא נפסל גם בקודש ובכל זאת, אינו עושה רביעי בקודש, אותו אוכל שנגע בטבול יום, שנפסל, הוא בעצמו פסול. הוא לא יכול כעת לגעת בקודשים אחרים ולפסול אותם גם. כך סוברים חכמים בהמשך, והגמרא מוכיחה שרבי יוסי סובר כמו חכמים. ולפי דעתו של רבי יוסי, נדרוש מהקל וחומר גם לאוכל הזה, שנפסל מחמד שהוא נטמע מהטבול יום, שהוא כן יעשה רביעי בקודש. ונעשה קל וחומר אותו סגנון. מה מחוסר כיפורים? שהוא בעצמו מותר בתרומה, הוא לא פוסל תרומה, ומותר לו גם לאכול תרומה. בכל זאת פסול בקודש, עד שהוא יביא קורבן מחר הוא לא יכול לאכול קודשים, הוא פוסל קודשים. או אוכל שנוגע בטבול יום, שהוא פסול בתרומה, כי הרי נפסל האוכל הזה, אם הוא תרומה, אם הוא נגע בטבול יום, ודאי שיעשה רביעי בקודש. ואם רבי יוסי לא דרש את הקל וחומר הזה, כי הרי אנחנו נראה בהמשך שהוא סובר כמו חכמים, מוכח שלא דורשים כזה קל וחומר. איפה מצאנו את דברי החכמים? דתניא. אמנם אבא שאול אומר שאפילו שטבול יום הוא ברמה של שני לטומאה, כי אתה רואה שהוא לא מטמא חולין, אבל הוא כן פוסל תרומה וקודשים כמו שני לטומאה. החמירו בו שטבול יום יהיה תחילה לקודש, יהיה ראשון לגבי קודשים. לעניין מה? לטמא שניים. טבול יום שנוגע בקודש עושה אותו שני, והשני עושה את חברו שלישי. וחברו יכול לעשות אפילו רביעי. למה זה נקרא לטמא שניים? כמו שאמרנו, בטומאה, אם זה נטמא שהוא יכול גם לטמא אחרים, הוא נקרא טמא. ואם הוא טמא לעצמו ולא יכול לטמא אחרים, הוא נקרא פסול. אז כאן לטמא שניים. הוא הופך אותו לשני, והשני עושה את חברו שלישי, שהשלישי יוכל לעשות אפילו לרביעי, לפסול אחד. שאת אותו אחד הוא יעשה אותו רביעי. חידוש עצום של אבא שאול, שטבול יום, אם הוא ייגע בקודשים, הטבול יום הוא כמו ראשון, ואת הקודשים הוא עושה שני, שיכול לעשות שלישי ואפילו רביעי. פלאי פלאים. רבי מאיר אומר, טבול יום נחשב כמו שני לגבי קודשים. הוא מטמא אחד, ועושה את אותו אחד שלישי, ואותו שלישי פוסל אחד, עושה אותו רביעי. וחכמים, שאנחנו נוכיח שרבי יוסי סובר כמותם, הם אומרים, טבול יום לא מטמא בכלל אחרים. טבול יום רק פוסל אחרים. וכשם שהוא רק פוסל אוכלי תרומה לאכילה ומשקי תרומה. לשתייה והם אינם מטעמים אחרים, כי טבול יום הוא כמו דרגה של שני, הוא יכול רק לפסול את התרומה, לעשות אותם כמו שלישי. כך טבול יום הוא רק פוסל אוכלי קודש ומשקי קודש. חידוש עצום של חכמים. אפילו שטבול יום נראה כמו שהוא שני, כי הוא הרי יכול לפסול תרומה, בכל זאת הוא יכול רק לפסול גם קודשים. זאת אומרת, בדרך כלל, שני שפוסל תרומה, אם הוא מטמא קודשים, אותם קודשים עוד יכולים לעשות רביעי. אבל כאן מחדש, מחדשים חכמים שטבול יום פוסל. תרומה וקודשים באותה רמה. שניהם הם עצמם נפסלים והם לא יכולים לפסול ולעשות דרגה שהיא מקבילה לדרגה של רביעי. ומכיוון שאנחנו נוכיח שרבי יוסף סובר כמו דעת חכמים, אם הכל וחומר שלו הוא נכון, היינו צריכים לומר גם כאן, כל וחומר. מה מחוסר כיפורים? שמותר בתרומה, הוא לא פוסל תרומה, והוא מותר לו לא לאכול תרומה, בכל זאת הוא פסול בקודש. אז אוכל שנוגע בתבול יום שפסול בתרומה, ודאי שיעשה לא רק שלישי, אלא אפילו רביעי בקודש. למה הוא לא עושה כזה קל וחומר? משמע שקל וחומר הזה נדחה. אתה רואה שאף על פי שאוכל שבא מחמד טבול יום פסול בתרומה, הוא לא פוסל רביעי בקודש. וכעת הגמרא מוכיחה שרבי יוסי סובר באמת כמו דעת חכמים. כי לכאורה יש כאן שאלה שמתקיף לרב פאפא, ממה יד רבי יוסי כרבנן סבירה לי? אולי הוא סובר כמו אבא שאול, דילמקי אבא שאול סבירה לי? שבאמת אבא שאול אומר שטבול יום נחשב מדרבנן כמו ראשון כשהוא נוגע בקוד והקודש הזה נהיה שני, שיכול לטמא שלישי, לטמא שניים, ואותו שלישי, לפסול אחד, יכול לעשות אותו אפילו רביעי. ואם כן אין פרחה, לכל וחומר של רבי יוסי לפי זה, כי באמת אין אחי נמי שהטבול יום עושה באמת רביעי לקודש. מתרץ את הגמרא, לא ייתכן שרבי יוסי סובר כמו אבא שאול. כי איסר כדתך שרבי יוסי כאבא שאול סביר עליה. והוא באמת לומד קל וחומר ממחוסר כיפורים לטמא את מי שנוגע בטבול יום לעשות אותו שלישי ולפסול רביעי בקודש? אם כן, לי תהיה שילמד ששלישי פוסל לרביעי בקודש מקל וחומר במקום ממחוסר כיפורים שהוא למד, שילמד קל וחומר דווקא מזה, מאוכל שבא מחמת טבול יום ואיך ילך הקל וחומר בצורה הזאת? ומה אוכל שנגע בטבול יום, הבא מחמת טבול יום, שאף על פי דטבול יום גופי מותר בחולין. כי טבול יום, ברגע שהוא טבל, הוא כבר לא מטמא חולין, ומותר לו כמובן, מותר בחולין. בכל זאת אמרת, שאוכל שבא מחמתו, מחמת טבול יום, אם זה למשל קודש, עושה רביעי בקודש. הוא בעצמו יכול להביא קודש לדרגה כמו רביעי בקודש, כל שכן אוכל שלישי הבא מחמת שני. שני, הוא בעצמו נטמע אפילו אם הוא חולין, דשני גופי עשו בחולין. אינו דין שעושה רביעי בקודש? כל שכן ששלישי יעשה רביעי בקודש. למה רבי יוסי לא למד כזה קל וחומר? למה הוא לומד ממחוסר כיפורים? משמע שהוא באמת לא סובר כמו אבא שאול, אלא הוא סובר כמו חכמים, שאוכל שבא מחמא טבול יום, באמת לא פוסל אחרים, אלא רק הוא בעצמו נפסל. ואם כן, הפרחה של רבי יוחנן באמת פרחה טובה, ודבריו של רבי יוסי נדחים. וכי תימה אם תרצה לתרץ אולי שהסיבה שרבי יוסי למד קל וחומר ממחוסר כיפורים ולא מאוכל הבא מחמת טבול יום משום שהקל וחומר אם הוא ילמד מאוכל הבא מחמת טבול יום דאי למפרח תוכל לדחות את זה ולומר מה לטבול יום שכן הוא היה בהתחלה אהב הטומאה ולכן הוא חמור ולכן אוכל שבא מחמת טבול יום עושה רביעי בקודש מה שאין כן שני שהוא מעולם לא היה אהב הטומאה לכן שלישי שבא ממנו לא יכול לעשות רביעי ובאמת תאמר שרבי יוסי סובר כמו אבא שאול, דוחה הגמרא, זה לא סיבה שלפי רבי יוסי לא ילמדו קל וחומר. כי הרי מאיפה בסוף רבי יוסי רצה ללמוד קל וחומר? העיתינא ממחוסר כיפורים. נו, מחוסר כיפורים לא היה בהתחלה אהבה טומאה לפני שהוא טבל ולפני שנהיה ערב, הוא היה אהבה טומאה. למה לא דחית ואמרת מה אתה אומר שמחוסר כיפורים הוא כזה קל? הרי הוא יותר חמור, הרי היה בהתחלה אהבה טומאה. ולא פרחי, בכל זאת לא דחינו את זה. למה? כי רבי יוסי סובר, כיוון שכרגע הלכה ממנו טומאתו החמורה, אז הוא הופך להיות יותר קל. אז גם בטבול יום, כיוון שכעת הוא לא אהבה טומאה, גם כן נאמר שכעת הוא יותר קל. אז מה בכל זאת הסיבה שרבי יוסי לומד ממחוסר כיפורים ולא מאוכל הבא מחמת טבול יום, מכיוון שמוכח שרבי יוסי סובר כמו חכמים, שאוכל הבא מחמת טבול יום באמת לא עושה רביעי בקודש. והוא לא סובר כמו אבא שאול, שאוכל הבא מחמת טבול יום עושה רביעי בקודש. ואם כן נמצא שרבי יוסי סובר, אם הוא סובר כמו דעת חכמים, אז הכל וחומר שלו נדחה, כי אם הכל וחומר שלו נכון, היינו צריכים ללמוד מאותו כל וחומר בדיוק, להקשות על דברי חכמים, וללמוד שאוכל הבא, מחמד, תבול יום, כן יעשה רביב הקודש, וכמו שהסברנו, ועד כאן דף כ"ט.